גבני, בוא תשכנע אותי שצריך להוציא את האשכנזים מחוץ לחוק. כבוד השופט, לוסי, סגיב, מושבעים. יש לי המון חברים אשכנזים, רוב האקסיות שלו היו אשכנזיות. אני מכיר אשכנזים מקרוב, לכן אני יודע שחייבים להוציא אותם מחוץ לחוק. אוקיי? קודם כל, אשכנזים לא יודעים לפרגן. אם אתה מתקשר למזרחי והוא בדיוק דיבר עליך, זה שעות של ברכות, נכון? יהיה לך חיים ארוכים, בדיוק דיברנו עליך. אתה מתקשר לאשכנזי שבדיוק דיבר עליך? מדברים על החמור. אתה הולך, אתה יושב עם מזרחי לארוחה, זה כבוד לשלם עליך, נכון? זוז, אני משלם. לא, עליי. ושל אשכנזים זה, אוקיי, מי לקח? מה? זם? נרציני, הם מבאסים במהותם. מתי פגשתם בפעם האחרונה אשכנזים מבסוט? לא שמח, לא מחייך, מבסוט. לא קיים, אתה שואל את אשכנזי, הם לא נהנים. אתה שואל אשכנזי איך היה בחול, זה נחמד מאוד. זה המקסימום, אין מעבר לזה, זה ספקטרום ההנאה של אשכנזי. אחד עד נחמד מאוד, הוא לא יכול להקל מעבר לזה. היית לילה שלם עם הרדו צ'ילי פפרס, הסנפתם קוק מתחת של רקדנית אוקראינית, איך היה? נחמד מאוד. האוכל הנוראי של האשכנזים מוכיח כמה הם לא מסוגלים ליהנות. נכון? והאוכל נוראי, קבלו הוכחות, ילדים אשכנזים, כל הילדים האשכנזים, תבדקו אותי. חולים על קטשופ. נכון? מתים על קטשופ, והאמא לא מבינה, תראו איזה ילד חמוד, כמה הוא אוהב קטשופ. בשוק, אמא, אני לא אוהב קטשופ, אני מנסה להציל את החרא הזה, אוקיי? קטשופ זה המשיח, השניצל זה העם היהודי, אני מחיה את הטעם מהמתים, את מבינה מה אני עושה? רק לפי השמות של המאכלים האשכנזים, אתה יכול להבין שמי שנתן לזה את השם ידע זה יהיה מגעיל, נכון? כל המאכלים האשכנזים זה קרפ הלך, קנייד הלך, רוג הלך, כאילו הכל זה לך, אני לא רוצה לטעום את החרא הזה. תנסי, אולי תמותי, אני לא יודע מה יש לכם. ומה האוכל האשכנזי הכי נוראי שיש, אתם יודעים? ופלים בטעם לימון. אני בדקתי את זה, זה המצאה שהאשכנזים המציאו במיוחד לאנשים שלא אוהבים לארח, נכון? באים אורחים, אתה רוצה ופלים? כן, בטעם לימון? תמיד לך גם במבלולו, שתמיד שאתה ממש לא רצוי בבית, כל מיני מרצפן, אולי מרמלדה, חלביצה, לדר, רק דברים שלא כיף לארח. אפילו מסקס הם לא נהנים. הייתי מאשכנזיות באמת. ההנאה הכי גדולה ששמעתי מהאשכנזייה זה, נחמד לי מאוד. ודעים, אני הולך לבכות על אפליה עכשיו, ויש אפליה לטובת אשכנזים כבר המון זמן. שמתם לב שפסיכולוגית אנחנו מתוכנתים לאפליה נגד שחורים? תסתכלו בתרבות שלנו, כל מה ששחור נתפס רע, נכון? יום שחור, כבשה שחורה, כסף שחור, מושיק אפיה, כל מה ששחור זה רע. ומה שלבן זה טוב, חתונה לבנה, מלאכים לבנים, יונת שלום לבנה. שקר זה דבר רע, נכון? אבל שקר לבן, זה לטובתך, זה שקר לבן, אנחנו משקרים שיהיה לך טוב. כל מה שלבן זה טוב. זה באמת מדהים שגם במשחקים שלנו, זה ככה, אותו דבר, כולנו שיחקו דוקים, נכון? מה צריך לעשות בדוקים? להוציא את השחור. יש לך את כל הצבעים בעולם, לא, אבל השחור לא שייך לפה, תוציא אותו. אני משחק סנוקר, אני מרגיש שסנוקר בא להסביר לעולם מה הרעיון של סלקציה במועדונים. אוקיי, הכנסת את השחור, נגמר המשחק, לא משחקים. נורמלי, הכנסת שחור, לא משחקים את זה יותר. אבל, אם הכנסת לבן, לא, תן לו עוד הזדמנות אחת. זה לא יפה. שיתחיל מאיפה שהוא רוצה, בסדר? ולמה אשכנזים שולטים פה בכלל? למה? בוא נלך אחורה בהיסטוריה שלנו, נגלה שאבות אבותינו היו מזרחים. אברהם אבינו לא היה אשכנזי, ואני יכול להוכיח לכם. היה כתוב שהוא היה אוהב לארח. מספרים שהוא עומד שעות מחוץ לאוהל ולא מוכן להיכנס עד שלא, היו אומרים לו, אברהם תיכנס, לא יבואו אורחים. אתם מדמיינים לעצמכם אשכנזי ככה, ממתין לאורחים עד שאומרים לו, מר שולמן, די. די, מר שולמן, תחזיר את הוופלים לימון למזווה. לא יבואו אורחים. אם אברהם אבינו היה אשכנזי, היו מספרים עליו שהוא היה עומד מחוץ לאוהל ומתמרמר, נכון? ויעמוד אברהם מחוץ לאוהל ויצעק על ילדים, הלו פושטקים, תעזבו את הכבשה, חבר'ה ליצים, שקו לי בביצים. שזה רק שכנים שלי. ולכן צריך להוציא את האשכנזים מחוץ לחוק. תודה רבה, אני את דבריי.